אני ידעתי בלי שום ספק שהחזה חייב ללכת. אז עשיתי ניתוח להסרת שדיים. להסתובב על הצד ולראות חזה שטוח, זה שינה לי את החיים. מה הרגשה? הרגשתי שאני לא צריך להתחבא יותר. קוראים לזה ניתוח עליון, ניתוח תחתון, כל אחד מתייחס לחלק בגוף שמתייחס, והורמונים. לגבי ניתוח תחתון, אצל גברים טרנסים שנולדו נקבה, אז בעצם זה יצירת איבר יש מאין. בישראל אין אף אחד שעושה את זה, וגם זה עדיין לא כל כך מתקדם. אבל היית רוצה. כן, אולי בעוד 10 או 20 שנה, כשהטכנולוגיה תהיה יותר טובה. מתי הבנת שאתה גבר? הייתי בן 15, אני חושב, וכתבתי את המילים, הלוואי והייתי גבר הומו. זה כל כך ספציפי. כן. כל פעם שהיה קמצות של רגע קטן של גברים הומואים בטלוויזיה או משהו כזה, ידעתי שככה אני מרגיש. אבל אני זוכר שאחר כך קראתי את זה ואמרתי, אוקיי, אבל למה חשבתי את הדבר הכי משוגע בעולם? הלוואי והייתי גבר הומו, כשבעצם אני ילדה דתייה בת 15. והבנתי שאני חולה נפש. חולה נפש. חולה נפש. שאין דבר כזה בעולם. אני יודע מה זה להטאבים. אין דבר כזה. כזה אין. למזלי, אולי קצת, אולי בערך שנה לאחר מכן, אמא שלי רופאה, אז הייתה מקבלת ירחונים רפואיים, כל מיני מקרים מעניינים. הייתה שם כתבה על רופא, הומו, באנגליה, שנולד נקבה. ולא יכולתי לדמיין אי פעם שיהיה מישהו שיתאר כל כך במדויק יותר שאני מרגיש. וואו. מה שקרה באותו רגע זה שהבנתי שאני לא חולה נפש, כי לא המצאתי את זה. יש עוד אנשים כאלה בעולם. אבל אז המסקנה הבאה שלי הייתה, טוב, אבל בטח אין כאלה אנשים בישראל, ואין משהו לעשות עם זה באמת, וגם המחשבה הבאה שלי הייתה, אבל אין סיכוי שהקדוש ברוך הוא בסדר עם זה. אז בגיל 16 הגעתי למסקנה שאני לעולם לא אהיה שמח. חתיכת מסקנה. נכון. הייתי אומר, הלוואי והיה לי סרטן השד. למה? כי אז הייתה לי סיבה להיפטר מהחזה. זאת הייתה המחשבה? כן. כי לפני שידעתי שיש דבר כזה, לצאת מהארון ולחיות במגדר שאני מרגיש שאני, אמרתי, טוב, כאילו, אז אין לי דרך לעשות עם זה משהו, אבל לפחות אולי החזה לא יהיה שם. שיתפת מישהו במחשבה הזאת? לא. רק את עצמי, הייתי כותב יומן, הרבה. לא היו הרבה פעמים, אבל לפעמים הייתי אומר שאני אמצא דרכים אחרות להיות שמח. שאני אהיה דודה מגניבה. שאני אהיה בקריירה צבאית ואשם משהו חשוב כל החיים. ואהבה? לא. לא, לא, לא בא בחשבון. כל מחשבה של פוטנציאלית, אם זה משיכה מינית או כל דבר, פשוט קיביתי את המחשבה ברגע שהיא קפצה לראש. כי ידעתי שהמחשבה הבאה היא שהבן אדם השני פוטנציאלית תמשך אליי. וזה הגעיל אותי כל כך. מה הגעיל? שהם חושבים שהם רואים אותי, אבל... אבל זה לא... הגוף שלי לא אמור להיות ככה. הוא לא אמור להיראות ככה. אם הם נמשכים לגוף הזה, אז הם לא באמת נמשכים אליי. תסביר רגע את הדבר הזה של להיות בתוך גוף שאתה מרגיש שהוא לא שלך. הייתי מסתכל במראה, ותמיד קצת מופתע ממה שאני רואה. זה לא שהייתה לי תמונה אחרת בראש, אבל כל פעם היה כזה, נכון, ככה אנשים מבחוץ רואים אותי. ובראש שלי כנראה הדמיון שלי היה קצת שונה ממה שבאמת ראיתי. הייתה לי חברה טובה בקורס שהייתי. בצבא. כן. ואני זוכר שאמרתי משהו על זה שאני ממש מחכה להגיע לבסיס כדי להחליף, להוריד מדי א' ולשים מדי ב'. ואז היא הסתכלה עליי בצורה שהבנתי שהיא מפלרטטת איתי. והיא אמרה לי, אבל זה נורא יפה לך, המדי א'. הרגשתי כאילו עולה לי קי. היא הייתה, היא נמשכה לנשים? נראה לי. אוקיי. כן, זה נאמר, כן. אז מה התחושה? ידעתי שהיא אומרת משהו ספציפית על הגוף שלי, זה ממש מה שנאמר באותו רגע, זה נורא יפה לך, על הגוף.
הגוף שלך, הגוף האנשי שלך. באותו רגע פשוט ניתקתי את הקשר. מתי החלטת שאתה גם רוצה לעשות עם זה משהו? זה היה בשנה החמישית שלי בצבא. כל לילה הייתי מגיע לחדר, מזיז את המגבת מקולב אחד לשני כדי שהבנות לא ידעו ששוב לא התקלחתי. כי אפילו החמש דקות האלה של 15 דקות של להיות ערום עם עצמי, זה דחה אותי כל כך, זה הגעיל אותי. והייתי רואה את ההשתקפות שלי בדוש, והכל היה נראה מעוות וגדול ומכוער ומגעיל. וזה לא שנגעלתי מנשים, בכלל לא. אבל כשהסתכלתי וראיתי שכביכול אני אישה, זה מה שהגעיל אותי. מהגוף שלך. כן. ובמקום לישון בלילות הייתי רואה סרטונים של גברים טרנסים שמתעדים את התהליך הרפואי שהם עוברים. אבל לילה אחד, 4:00 AM, אני צופה בסרטון, ופשוט עצרתי ואמרתי כזה, מה אני עושה? למה כל יום אני חי בשביל השעות האלה באמצע הלילה שאני צופה באנשים אחרים הופכים להיות אנשים שמחים? זה מה איתי? אמרתי לעצמי שגם אם אני אצא מהארון ואני אחיה כגבר, גם אם יהיו איזה שהם איסורים שאני אעבור אליהם מבחינה דתית, הרגשתי שזה לא יכול להשתוות לבן אדם שאני יכול להפוך להיות. באותו רגע החלטתי שאני רוצה לצאת מהארון. אתה אומר לצאת מהארון, אתה מתכוון? המגדרי, להתחיל לחיות כגבר. ביקשתי להשתחרר, הביאו אותי לראיון אצל מישהו שבדרגה גבוהה, שהכירו אותי מתפקיד בעבר. המפקד הזה אמר לי משהו ששינה לי את החיים. אמר לי, כמובן הכל בלשון נקבה, כבר שנים שאתה עושה בשביל הצבא. אולי תיתן לצבא לעשות משהו בשבילך. אז כשהוא אמר את זה, החלטתי שאני אגיד לו, אבל עדיין לא אמרתי בקול את המילה טרנסג'נדר אפילו, והתביישתי. אז אמרתי לו שאני רוצה להשתחרר כי אני רוצה להשתפר קצר, תמיד היה לי שיער ארוך, ולשנות את השם הפרטי שלי, ולהתחיל ללכת עם כיפה ושכולם ידברו עליי בלשון זכר. אז הוא היה מופתע, אבל ממש תוך כמה שניות הוא הסתכל עליי ואמר, אוקיי, ו... למה צריך להשתחרר בגלל זה? זה מרגש, לא? מאוד. מתי סיפרת על המשפחה? לשתי האחיות שלי סיפרתי ראשונות. הן התומכות הכי גדולות שלי בעולם. הייתה קבלה במשפחה. כן. גם מצד ההורים. כן. זה כל כך לא מובן מאליו. נכון. בגלל שהנכנון ציוני כזה, אז התחלתי הורמונים ביום העצמאות. כן. כן, בכוונה. סמלי כזה. כן. התרגשתי מכל שינוי, מכל חריקה, מכל פעם שיכולתי פעם לעשות קול בווליום מסוים ואני כבר לא מסוגל פיזית לעשות אותו. ושהתחילו להופיע שערות קטנטנות, פשוט קצת יותר כהות על השפה, ושערות חזה ושערות רגליים וידיים. זה הרגיש כל כך טוב ונכון. יש דברים נשיים שכביכול נשיים, כן? שאהבתי, שהם חלק ממני, אבל התביישתי בהם לפני כן. הייתי בוכה נורא בקלות, וזה כל כך הפריע לי, כי זה משהו של נשים. גם אחרי ההורמונים? לא. זה שינה את זה. נכון, זה משהו שכן השתנה פיזית, שקשה לי לבכות, פיזית. גם אני בסיטואציה שאני מרגיש שבעבר הייתי בוכה עכשיו, פיזית הדמעות פשוט לא יוצאות. בצבא, ככל שנשארתי ועליתי בדרגות, עסקתי במשהו שהיו המון נשים, אבל הייתי בתחום מאוד ספציפי, שהמון פעמים הייתי כביכול האישה היחידה בחדר. היינו בישיבה, ו... באופן כללי לא הייתי בן אדם שמח, אז לא חייכתי הרבה. אבל גם הייתי במקום כזה, זה משהו רציני, אנחנו עובדים עכשיו. אני יודעת מה ההמשך. כן, זה קרה פעמיים, שגבר אחד אמר לשני, כזה דרגות גבוהות, הצלחת לגרום לה לחייך, ראית? איפה הקצינה החמודה ממודיעין? היא מגיעה? זה כל כך הכעיס אותי. כי מצד אחד לא אהבתי את זה שאני בעולם חי כאישה, אבל מצד שני אמרתי, אבל אם כבר אני פה, אני האישה הכי חזקה בעולם. אני משתדל להשתמש בכוח הזה שקיבלתי, שזה שאני מסתובב בעולם עכשיו כגבר. אם זה להצביע או להעיר על סקסיסטיות, הומופוביה, כי אני יודע שהעולם מתייחס לזה אחרת כשאני אומר את זה, מאשר אם אמרתי את זה לפני כן.
מה, אתה כאילו רואה לפי התגובות של הצד השני שמתייחסים אחרת? בטח. לוקחים ברצינות? מה אתה אומר? כן. והבן זוג שלי גבוה ממני בראש וחצי. לפעמים אני צריך להסביר לו דברים. אני אומר, אישה, היא תעמוד קצת יותר רחוק מהאישה שמולך בתור, שלפניך בתור. אתה עומד קרוב מדי וזה מטריב. וואי, מטריף אותי. מתי נפתחת גם לאהבה? אני תמיד אומר שהטיול הגדול שלי אחרי הצבא היה שנתיים בבית מדרש, בירושלים. זה היה בית מדרש של גברים ושל נשים, מכל זרמי היהדות, אז לא הייתה בעיה עם זה שאני גבר להט"ב. היה בחור הומו, שהיה שותף לדירה של חבר, והוא שאל אם אני אהיה מעוניין לצאת לדייט. אמרתי לו שממש תודה על המחמאה, אבל שאין לי שום כוונה להיות בזוגיות אי פעם, ולא תודה. בן כמה היית אז? 27. אבל אז הראש שלי נפתח. כי גבר שנמשך לגברים שאל אם אני ארצה לצאת לדייט. אז יכולתי לדמיין שיש דבר כזה בעולם, שיהיה גבר שימשך גם אליי. כי בסוף הגוף שלי הוא עדיין הגוף שלי. הצנרת שונה. אבל התחלתי לדמיין. אני בשלב הזה אמרתי לעצמי שאני שם את כל הקפים על השולחן בכל השיחה שיש לי. אז סתם, בשיחה עם איזה בחור, דיברתי על זה שאני לא אוהב ילדים, ואין לי כוונה להיות בזוגיות אף פעם, ואני לא רוצה משפחה. אז הוא ידע הכל. קיבלתי ממנו הודעה בפייסבוק, והיא הייתה מבחינתי הודעה שהרגשתי שהיא קצת גסה. והתכוונתי לחסום אותו, כי אני כזה טוב, כאילו דיברנו, אבל הוא מדבר בגסות, אז מבחינתי עדיף שלא. מה זאת אומרת בגסות? הוא כתב לי, היי חתיך. זה נקרא בגסות? אז מהעולם הדוסי הקטן שלי, כן. לא דיברו עליי אף פעם ככה. יו, זה מצחיק. אני יודע. כאילו, אתה רצית לחסום אותו כי הוא כתב לך, היי חתיך. כן, כי זה הרגיש לי קצת גס. אבל תוך כמה שניות הוא כתב הודעה נוספת, שהוא יודע שאני לא מעוניין בזוגיות. אבל שהוא מרגיש שהוא רוצה שאני אהיה בחיים שלו בצורה כלשהי. אני הבנתי שמזמינים אותי לדייט. קניתי בגדים והגעתי שעתיים לפני שהיינו אמורים להיפגש, והזעתי ורעדתי, ואחרי 9 שעות הוא הבין שגם היינו בדייט. אחרי 3 חודשים עברנו לגור יחד, ואחרי שנה היינו נשואים. וכשאנשים שואלים, כאילו, למה כל כך מהר, כאילו, לאן רצתם? אנחנו דוסים, זה מה שעושים. תכלס. כן. אבל זה באמת מעבר חד כזה מלחשוב, טוב, לא תהיה לי אהבה, ואני לא רוצה זוגיות ולא שום דבר כזה, ו... אופה, נשוי. כן. טבעת. נכון. לא דמיינתי שיש דבר כזה שגבר שנולד זכר, שהוא הומו, יימשך אליי. אתה יודע, זה קטע, כי כשאני... מדברת, נגיד, עם הומואים דתיים, אז יש משפט שכולם אומרים ש... ככה אלוהים ברא אותי. אבל אתה צריך להסביר למה אתה עדיין מאמין באלוהים, למרות שהוא ברא אותך לא כמו שאתה רצית. הוא ברא אותך בגוף הלא נכון. אני חושב שאני הבראתי בגוף הנכון. כן? כן. בתור בן אדם מאמין, אני לא יכול... אני לא יכול לחשוב שכזה, אופס, היה בלבול. אני לא תמיד יודע למה, אבל לפעמים יש רגעים שאני מרגיש שאני מבין, שהקדוש ברוך הוא החליט שאני צריך להיוולד בדיוק כמו שנולדתי, שאני צריך להיוולד, מיכה, עם הנשמה שלי והאישיות שלי, בתוך גוף נקבי, לחיות כאישה עד גיל 25, ואז לצאת מהארון בתור גבר.